אחים ואחיות יקרים, אנחנו נמצאים בימי החנוכה, הקדושים, ימים גדולים ועצומים לעם ישראל לדורותיו. ימים של ניסים, ימים של גילוי והארה. האר השם פניו איתנו סלע. הקדוש ברוך הוא האיר לנו פנים והציל אותנו מאויבינו. וגאל אותנו גאולת עולם. ואנחנו מסמנים את זה עם החנוכיה. לרמז כנר מצווה ותורה אור. אויבים באים בגלל שחלילה יש חוסר בעסק התורה. כתוב אצל יעקב אבינו שמברך אותו יצחק, והיה כאשר תריד, שם כתוב שהוא אומר לעשיו, והיה כאשר תריד ופרקת לו מעל צוואריך, חס ושלום, שאין כל יעקב שידיים ידי עשיו. ואם יש תורה, אין עשיו. לכן מסמלים את החנוכה עם נרות. כי נר מצווה ותורה אור, להראות שחושך מגרשים על ידי אור. כל האויבים שלנו זה גדר של חושך. כי עיקר מטרתם להילחם ביהודים, למה הם לא נלחמים באף עם אחר? בגלל שאנחנו שומרים תורה. אז במה הם נלחמים? בקדוש ברוך הוא, בתורה. וזה מה שכתוב בשירת דבורה, כן יובדו כל אויביך, אדוני, אומר רש"י, מי זה אויבי השם? אויבי השם הם אויבי ישראל. אויבי ישראל הם אויבי השם. מה הקשר? כי כל מי שנלחם בישראל לא נלחם בכלל בך בגלל שאתה בן אדם, אלא בגלל שאתה יהודי, ויהודי מסמל אלוקות, הם רצו למחוק את האלוקות חלילה. כתבו לכם על קרן השור שלכם חלק ולא ישראל. זה אחים יקרים. וזה יוסף הצדיק בפרשת השבוע שלנו מקץ, שאנחנו בכלל עוסקים ביוסף. יוסף הצדיק הרגיש שגם כשהוא יוצא מן הבור וירצו ויגלח שחלף סמלותיו וירצו מן הבור ויבוא לפני, הוא בא ועמד לפני פרעה. גם הוא הרגיש את זה. פרעה אמר לו, שמעתי עליך תשמע חלום לפתור אותו. יוסף מרגיש כל מה שיצאתי מהבור לא שווה כלום. פרעה מנסה להכניס את זה לבור יותר עמוק, לתת לי גאווה, לתת לי להרגיש שאני פותר חלומות. שאני יכול ליצור מצבים, שאני כאילו חס ושלום איזה ישות. מיד אמר לו יוסף בלעדיי. בלעדיי, מיד הוא גרש את החושך. זה יוסף הצדיק. אלה הם הצדיקים רבותיי, מי כמוך באלים השם מכבי, זה המכבי. זה מכמוך באלים השם, זה לשם הישועה, אם יש ישועה זה רק מהבורא יתברך. הכי מכרים בזמן כזה של, שאנחנו נמצאים בו, מה שנקרא ימים כאלה של ליקוי מאורות נוראים, של חושך, שתרבות יוון לצערנו שולטת בכל פינה. מה אנחנו צריכים לעשות? להגביר את האור. חושך לא מגרשים עם מקלות. להגביר את האור. עוד שיעור תורה. עוד תהילים, עוד חסד, עוד לקרב עוד יהודי ויהודיה לאביו שבשמיים, עוד יהודי תלמד יהודיה אחרת על טהרת משפחה, עוד יהודי תלמד חברו על שבת. וכן, אז זה הדרך. לקרב את ישראל, להביא אותם לשיעורי תורה, ללמד אותם, להראות להם כמה יופיה של התורה. כמו שאנחנו בסייעתא דשמיא זוכים, ברוך השם, במשך שנים, לחזק יהודים, במשך השנה כולה, בחגים. ועכשיו חנוכה, הנה דוגמה, תיקחו, דוגמה, מוצאי שבת הזה, בעזרת השם יתברך, אנחנו עושים כבר במשך מסורת של 27 שנה, עושים מסיבת חנוכה. מה זה המסיבה הזאת? זה ריקודים, זה, כל העניין שם זה להגביר את האור ולחזק עוד יהודים. מוצאי שבת, בעזרת השם, עושים בשבת הזה, לפרשת מקץ, באולמי וניש, בפתח תקווה, אנחנו עושים ערב, בית פורת יוסף 3,000 איש. מה זה, דבר קטן? דבר גדול ועצום. כל יהודי שמגיע לשם בשבילנו זה גן עדן. למה? הנה הקדוש ברוך הוא שמח, ישמח השם במעשיו. אחים יקרים, כולנו יחד נתחזק ונחזק את האחרים. מדליקים מנר לנר. כל יהודי זה נר, נר השם ישמת אדם. אתה דלוק, תדליק את החבר שלך, הוא ידליק את השני. ככה בסייעתא דשמיא תהיה מנורה גדולה. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. כולם פניהם לקדוש ברוך הוא, אל השכינה הקדושה. אני רוצה לברך את כולם שקדוש ברוך הוא ישמירכם ויחייכם. האר השם פניו איתנו סלע. שהקדוש ברוך הוא יעזור שיזכה אותנו כמו שעשה ניסים ונפלאות לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. כי נעשה עמנו ניסים ונפלאות. תזכו לשנים רבות. שבת שלום ומבורך. חזקו ואמצו.